טיפול באקנה מהיר ואחר. אקנקס, פורמולה חדשנית לטיפול באקנה, מבית מג'יק דרופס. מרבית הטיפולים הקיימים באקנה מטפלים בפצעים החיצוניים ולא בגורמים הפנימיים שגורמים להם. ולכן אתם סובלים מחדשקונים שחוזרים שוב ושוב ושוב. אקנקס מטפלת בבעיה המטבולית, בדלקת, ומאזנת הורמונלית, מכילה רכיבים לריפוי העור, המשקמים ומאזנים את המערכת החיסונית, והמשולבים בחומצות וויטמינים לריפוי ומניעת דלקות. הפורמולה מאזנת הורמונלית בצורה עדינה אך מהירה ומתוחכמת, והכל בין 14 ל-21 ימים בממוצע. הפורמולה פותחה במעבדות מג'יק דרופס ומכילה 100% צמחי מרפא ייחודיים וללא תופעות לוואי. אז במקום לקבל משחות מהרופא, לנסות טיפולים יקרים וכואבים, או לפתוח עוד אריזת מייקאפ, בואו ונסו את הפורמולה החזקה והמהירה ביותר לטיפול באקנה. אקנקס, מבית מג'יק דרופס. עכשיו במחיר משתלם במיוחד. למידע נוסף, צרו איתנו קשר עכשיו.